בקיצור, תקשיבו, אתם הולכות על... מזמינים הורים, זה החלטה שלכם. מחר יום הכיף. אין ברירה. מזמינים הורים? אני לא בעד, אבל... אז זה אוקיי, אז ברגע כל אחת מתקשרת לחניכות שלה שמגיעות ומדברת עם האמא שלה ואומרת לה שהיא גם מוזמנת לאירוע שלנו, בסדר? אני הגעתי ללהושיט יד כי חיפשתי לעבוד עם ילדים חולים זה משהו שקורה בעמותה, כאילו אנחנו מלווים ילדים חולים, כל התהליך שלהם בטיפולים, בבתים. אנחנו באים, מעסיקים אותם בבית, לעשות להם ימי כיף, כאילו נמצאות איתם שלא יהיו לבד. מסתדרים פה? כן. אתם צריכים דיסק חדש? לא. להוציא לכם את שודדי הקריבים? נכון, אתה אתמול עם שודדי הקריבים, לא? זה אתה. אתה שיחקת את זה, נכון? אני לא. לא? אוי, אז התבלבלתי. טוב, אם אתם רוצים שאני אוציא לכם דיסק, אז תגידו לי, אני אוציא לכם משהו, בסדר? אתה טוב, יפה. אנחנו מנסים לעשות דברים מטורפים. אתם באמת עושים דברים מטורפים? מה זה? וואו. הוא בכלל לא מטורף, אני קודם עשיתי סלטה. אבל התרסקת. נכון. לא נכון. כן, תראה מה קרה, הכל אני התנתק. יום אחד פיצצתי את האוטו. יואו, אתה רציני? האחראית שלי, כאילו בפועל, זאת נופר, שהיא מרכזת את כל הבנות שירות שהן מתנדבות בעמותה. וסתם פונים אליה, כאילו, כל שאלה, כל בקשה. כן, אפשר לדבר איתה על הכל. העמותה שלנו זו עמותה שעוזרת לילדים חולי סרטן, בעיקר CP גם, אנחנו פועלים בתל השומר ובכל מיני מקומות בארץ. בין השאר אנחנו, הבנות שירות שלנו מטיילות בכל רחבי הארץ, אצל כל הילדים בארץ. הן מגיעות אליהם הביתה בגלל שהילדים הם עם רמת חיסונית מאוד מאוד נמוכה, אז אנחנו מגיעים אליהם הביתה כי הם לא הולכים לבתי ספר. יוצאים איתם לימי כיף, יש לנו טיולי ג'יפים, ספארי וכל מיני דברים מגניבים אחרים. מה שכיף זה שהבנות שירות הן חדורות אנרגיה ובאמת תותחיות אחת-אחת, ובעיקר זה העבודה עם המשפחות והילדים, שזה בכלל מרגש ומפתיע כל פעם מחדש, זה עולם מדהים. אתה הופך לבן בית של המשפחה. זה פשוט משפחה שנייה בשבילך. אתה לא חווה את זה כמו ההורים, אתה לא חווה את זה כמו המשפחה, אבל אתה חווה את זה מהמקום שלך כמתנדב, אתה מרגיש כבר חלק מהסיפור. לילדים האלה יש להם כוחות מדהימים. ילד בן 2 שחזר לו המחלה, והם התאשפזו כרגע, הם היו איזה חודש מאושפזים בבית חולים. שיחקנו עם איזה משחק ואטרקציה וזה, ועף לו הכדור. ואז הוא אמר, אוי, עף לי הכדור, את יכולה להביא לי את הכדור? אז אני כזה, לא, תקום לבד. פתאום הוא קם ונעמד על הרצפה והוא כזה, יואו, אני עומד, אמא, אני עומד, יואו, אמא, אני הולך, וכאילו, ואת רואה את האמא מתרגשת, יואו, הוא הולך, וזה משהו שאתה, וואי, נו מה, בהרגל שלי ללכת יום יום, פתאום אתה מגלה שזה לא בהרגל, וזה משהו שצריך להעריך אותו, או להעריך שאנחנו יכולים לנשום. בבית חולים עצמה, ממש כשהיינו מגיעים לטיפולים, הוא ממש אפילו שמח להגיע לטיפולים בגלל הבנות שירות. הם מעבר למה שנדרש. הם כבר מתחברים לילדים, ואלה מלאכים קטנים. והם מראים לך שאת לא לבד, את לא לבד. ופה יש לנו את הבנות שירות שהן נטו לנו, נטו. לדעתי הם לא רק לילדים, הם גם לאימהות. הם גם לאימהות, הם לכל המשפחה. חלום שלי לעשות שירות לאומי, אצל אברהם במיוחד. ואני לא רציתי לתת לה לעשות בכלל, לא שירות לאומי ולא צבא. כן, לא רציתי, אבל בגלל שאני ראיתי מה זה בנות שירות לאומי, אין מצב שהיא לא תעשה שירות לאומי. אין מצב שהיא לא תעשה.